ערב טוב ושלום לכל צופי ועוקבי פרספקטיבה בארץ, בעולם, בקנדה, בארצות הברית, באירופה, מאיפה שאתם לא צופים בנו. היום בפרספקטיבה אנחנו עומדים לשוחח על נושא שמעסיק מיליוני אנשים ברחבי העולם, הילדים שלנו. זה לא סוד שמאז פרוץ מגפת הקורונה כולנו עוברים ימים מאתגרים, בהם אנו מבלים שעות רבות בתוך הבית, חלק גדול מאיתנו עובד מהבית, ובכלל כל המגעים החברתיים והאנושיים שלנו התמעטו ועברו איזשהו שינוי. אבל אנחנו כבר מבוגרים, הילדות שלנו כבר מאחורינו, סט הכלים החברתיים שלנו לרוב כבר מגובש, ולמרות שזה קשה, רובנו נצליח לעבור את התקופה הזו במינימום נזקים נפשיים. אבל מה עם הילדים שלנו? בכל הגילאים, הם נמצאים כרגע בתקופה שאמורה להיות החשובה ביותר בעיצוב התודעה החברתית שלהם, הביטחון האישי, הדימוי האישי. ואיך כל זה מתגבש כשרוב שעות היום הם בעצם בתוך הבית, מול מסך מחשב, ממעטים לפגוש חברים, לצאת החוצה, ובעצם לחוות את הילדות שלהם. בדיוק בשביל הנושא הזה הזמנתי היום אדם שמעיד על עצמו כילד נצחי. הוא אינו מאמין שיש דבר כזה שנקרא ילד רע, ושכל ילד או נער מסוגל להצטיין אם רק יקבל את החינוך הנכון. בשנת 2010 הוא נבחר על ידי ארגון מנתחי ההתנהגות העולמי, כאחד ממנתחי ההתנהגות המובילים בעולם. והערב הוא כאן איתנו, פה בפרספקטיבה, פרופסור עמוס רולידר. ערב טוב, פרופסור רולידר. ערב טוב, רונן, לך ולצופים שלך. לפני שנתחיל לנתח את המצב היום, כדי שהצופים שלנו שלא מכירים אותך יקבלו קצת פרספקטיבה על האני מאמין שלך, הייתי רוצה לבקש ממך שתתאר לי קצת את הילדות שלך באופן אישי. האם אתה היית תמיד מצטיין? האם אתה היית מהילדים האלה שכולם אמרו עליהם, זה יהיה יום אחד פרופסור? הילדות שלי הייתה, רונן, ילדות מדהימה במושב קטן ונפלא בכפר יהושע. אני עם 17 חברים, הלכנו ביחד מאגן עד כיתה י"ב. נכון, בכיתה ט' הצטרפו אלינו מהאזור, מיוקנעם, בית לחם, עמק ישראל. אני מציין זאת כי שם גם הכרתי את אשתי, שניסינו אחר כך 7 שנים מאוחר יותר. אבל לעצם שאלתך, אני אגיד לך כך, התשובה היא לא. כבר בגן, הגננת הבחינה שמשהו לא בדיוק בסדר עם איתי. כיתה א' זה כבר היה ברור שיש לי הפרעות קשב רציניות ביותר. אני ביליתי יותר בחורשות, ביערות, מאשר בכיתה. אחרי 10 דקות המורה שחררה אותי לטבע. וואו. בגיל 11 בית ספר הודיע להורים שלי, או שאתם הולכים לאבחון של הפרעות קשב, או שהוא יוצא והולך לפנימייה. וואו. ולקחו אותי בגיל 12 לחיפה, ואחרי שעתיים של הפסיכולוג שישב איתי, היום אני גם יודע מה הוא עשה, הוא יצא החוצה ואמר לאוריי החברים בלובי, יש לכם ילד, נראה לי חמוד, אבל יש לו נזק מוחי מזערי. וואו. אז לא קראו לזה ADHD, שמות התחלפו, אמא שלי החליפה צבעים, הסתכלה על אבא שלי, מיד האשימה אותו כמובן, אני חושב שהיחסים ביניהם מאז לא היו אותו הדבר. וואו. המזל שלי, אני אחבר לך, אתה בקנדה, המזל שלי היה שבכיתה ט' הגיע לכפר יהושע, מנהל צעיר מטורונטו ניסה לבת כפר יהושע, אבי צוריאל, אשתו מהישראלים שמכירים, קיפי שרי צוריאל, זה הבת שלו, והוא הגיע לכפר יהושע, הסתכל ולא ויתר לי. לא ויתר לי, לא ויתר להורים שלי, ובזכותו הצלחתי לסיים את התיכון, איכשהו להגיע לווינגייט, לסיים שם, the rest is history, ולפעמים אתה צריך אדם אחד, את מפעל הפיס שלך, שיאמין בך, והכל מסתדר. אתה צודק בפתיח שלך, צריך לדעת איך לקחת ילד באשר הוא, ולהרים אותו. לצערי, לא הרבה יודעים לעשות זאת. כן.
אומרים שבאמת אומרים שכל מה שילד צריך זה אחד שיאמין בו. ואני רוצה לשאול אותך, כמנתח התנהגויות, מה בעצם החשיבות של ילדות בריאה, בריאה מבחינה נפשית, בעיצוב האופי שלנו כבני אדם בוגרים, והאם ילדות שנמנעת ממנה יציאה החוצה, מפגש עם אנשים, יכולה להביא לגיבוש של אדם בוגר, שיהיו בו תקלות באופי, או אפילו איזושהי סטייה חברתית אישיותית כלשהי. כלומר, בעצם מה שרוצה לשאול, האם אפשר לתקן אותם תקלות התנהגויות מהילדות, או שמה שקורה בילדות זאת חותמת לכל החיים בעצם? זו שאלה נפלאה. והתשובה היא אופטימית. Okay. תמיד אפשר, קורה שילד באיזשהו גיל נער, ואפילו אדם צעיר, עם ילדות קשה, אנחנו יכולים לפרט מהי, עם בית שלא ידע לתת את הערכים, את היכולות, שימצו את הפוטנציאל של הילד, יכולות איפוק, הבלגה, התנהגות מכבדת, קבלת החלטות נכונות, התמודדות, מה שאני קורא להיות פוזיטיב stubbornness, זו אותה עקשנות חיובית שצריך ללמד ילדים איך להתרומם מהקרשים ולא לוותר, זו התכונה הכי חשובה, אבל הוא נקלע בשלב יותר מאוחר. זה יכול להיות בישראל, באותו תיכון, זה יכול להיות בצבא, זה יכול להיות אחר כך, והוא משתנה והחיים אחרים, אבל באותה נשימה, אנחנו יודעים מחקרים, שהרגלי אכילה, כשאתה רוכש בגיל הרך, הרגלי תזונה, הרגלי שינה שאתה רוכש בגיל הרך, כל הנושא של פעילות גופנית, אם אתה חי בבית, שמדגיש את הנושאים האלה, סבירות גבוהה, שאתה תמשיך באותו כיוון, לעומת בית אחר, לכן גם בית מעשן, סבירות יותר גבוהה שילד יעשן. הורים לילדים גרושים, סבירות, תשים לב, אני מדבר עונן על קורלציה, וקורלציה זה סיפור יפה, אבל כל ילד וכל משפחה זו התפתחות אחרת. סליחה שאני קוטע, קורלציה, כלומר הקבלה, מתאם בין הילדות שהילד ספג לבין החיים הבוגרים שלו. במשתנים אחרים, נכון. אנחנו שואלים אותי, באותה נשימה, שואלים אותי, תגיד, עד איזה גיל אפשר לחנך? הלוא אתה מדבר הרבה על ההורות העכשווית, שאיבדנו את היכולת להשפיע על החינוך. אני לא רוצה, עזבי אותי, אני לא מוכן, אני במסך, אתה תגיד לי מה לעשות. כל הדברים האלה שהם היום, אתה רואה אותם בשכיחויות גבוהות, שואלים אותי, תגיד לי, אבל הוא עכשיו בן 17, הוא בן 19, הוא גבוה, מה אני יכול לעשות? ואני אענה לך ברמה העקרונית, כל זמן שההורה משלם את החשבון, הוא עדיין יכול לחנך. כל זמן שהילד חי במלון שלו, למרות שהילדים חושבים שהמלון הוא שלהם, עדיין יש אפשרות לחנך. כך שהתקווה תמיד קיימת, ילד ומבוגר יכולים לשנות כיוון חיים, אבל אין מה לעשות. הגיל הרך ומה שאתה רוכש בו והחוויות שאתה חווה בבית שלך משאירות משקע מאוד עמוק על כל חיינו. אז בעצם מה שאתה אומר זה שכל דבר שקורה לנו בילדות משפיע על עיצוב האופי שלנו. עכשיו אני יודע, אני למדתי סוציולוגיה בתיכון, אני יודע שיש מושג שנקרא סוכני חיוות, סוכני חוויות בעצם, שזה בעצם כל מי שבא במגע חווייתי כזה או אחר עם ילדים, הוא בעצם משפיע על עיצוב האופי של הילד או הנער המתבגר. עכשיו השאלה שאני רוצה לשאול אותך היום, במצב שילדים ממעטים בעצם במפגשים עם סוכני חיוות, כי הם יותר בבית, הם יותר מול המחשב, במיוחד עכשיו בתקופת הסגר, האם לדעתך ההשפעה של הסיטואציה הזאת לאורך זמן תביא לנו בעצם דור שיהיו מאוד מאוד בעייתיים מבחינת היכולת שלהם לתקשר אחד עם השני, היכולת שלהם לתפעל בתוך מפגשים חברתיים נורמליים, ומה אנחנו בתור הורים יכולים לעשות בעצם כשאנחנו רואים שהילדים שלנו מפספסים כלים מאוד מאוד חשובים בעיצוב האופי שלהם, ואנחנו מפחדים שיצאו אנשים בוגרים עם כל מיני חסרים, מה אנחנו יכולים לעשות בעצם? רונן, אני רואה את זה קצת אחרת. אוקיי. חוויות עם הסביבה הבוגרת, הסביבה המחנכת, הסביבה שמשפיעה עליך לטובה, לרעה, יכולות לקחת אותך לכיוונים שונים.
זאת אומרת שזה לא מספר החוויות שלך, אלא יותר טיב החוויות שלך. עכשיו, מה שקורה היום בהורות העכשווית, שמאתגר מאוד את החינוך של הילדים שלנו, לא קשור לקורונה. הקורונה שינתה, הקצינה, תכף נדבר על זה. כך נתון אחד שיסביר אולי את הכל. אם לפני 20 שנה, ואני מדבר לא רק על ישראל, אני מדבר על התרבות המערבית, מורה לילדים בגילאי 6-12, היה מבלה עם בנו ביתו אחרי בית ספר, עד שהוא הולך לישון, בבונדינג תקשורתי, הכוונה עושה איתו משהו, גם אם הוא צופה במרקע, יש אינטראקציה, הוא מדבר, אתה מסכם את כל המחקרים ביחד קרוב לשעתיים. היום בהגדרות האלה פחות מחצי שעה. וואו. אתה מדבר על גילי 2-5, הילד בשעות הערות שלו נמצא יותר בחברת אחרים, סבא, סבתא, שאגב לא חלמו שזה יהיה הפנסיה לא שלהם. לא חלמו בחלום עברות, כן. שזה יהיה מה שיקרה להם. הבייביסיטר, השמרטפית, כולם, יותר מאשר בחברת הורם להוציא את הוויקנד בשעות הערות. והזמינות הנמוכה, היום גם יותר מתחים בזוגיות, אחוזי גירושים בעולם המערבי מסבירים, יצרו מצב שההורה לא נמצא בבית בזמן שחינוך מתרחש, והוא בעצם מנהל את ההורות שלו עם לא מעט רגשי אשם, סובייקטיבי, אובייקטיבי, זה לא חשוב, וכשאתה מרגיש שאתה לא בסדר כלפי הכי אהוב עליך, הדבר הכי יקר לך בחיים, אתה עובר מיד לפיצוי, ובעצם מה עוד בני? וההורה היום הפך, במקום למחנך, הוא הפך למשרת. אנחנו נותנים שירות לילדים שלנו, זו הבעיה, ושירות, רונן, יש בו שני אלמנטים, זה לא חינוך, אחד, הקליינט תמיד צודק, ושתיים, אסור להרגיז אותו, הוא לא יחזור למלון, ואנחנו עסוקים בלא להרגיז אותם, אני שומע כל כך הרבה, אל תרגיז לי את הילד, אל תרגיז לי את הילד. היום בישראל הורה ממוצע יבקש מהילדה בת הארבע רשות להחליף תחנה שמא היא תתרגז עליו. שזה בעצם משנה גם לעשות. את כל יחסי הכוחות בין ההורים לילדים. בוודאי, כי תראה, צריך להבין דבר בסיסי. ההורים מבולבלים. חינוך, בחינוך יש ניגוד אינטרסי מובנה, בין הילד להוריו, צריך להבין את זה, אני רוצה שהוא יחזור ב-11, הוא רוצה ב-4, אני צודק, הוא רוצה לאכול ג'אנק, אני חושב שהוא צריך לאכול משהו בריא, אני צודק, אני חושב שהוא ישמור קצת על האח שלו, שיעשה מטלה כזאת, שיעשה, הוא לא בדיוק בא לו כרגע, עכשיו איך אני מלמד, לא מסובך, החיים לא מסובכים, אני קודם כל דואג, להגדיר ציפיות, אני דואג שאני לא מבקש מהילד סתם כי אני רוצה, אני דואג שהוא יבין את הרציונל, מדוע אני בעצם מבקש, אני גם משתדל להיות מודל אישי חיובי, אני לא שוכח אותו שהוא משתדל ואני מחזק, מפרגן, יישר כוח, אבל כל זה לא ימנע ממנו באופן טבעי, להגיד לא רוצה, לא בא לי, לא עכשיו, תזבי אותי, בייחוד בעידן, עוד שנייה, כן. בעידן של מסכים שכל כך לוקחים אותו, ואז יש, צריך להיות אימות מסוים, לא לצרוך, לא לצוק, לא איים, ומהאימות הזה של להגיד לא, אני לא מוותר, ההורה נמנע, כי כשהוא מגיע עייף הביתה, וכשהוא מרגיש רגשות שהוא צריך לפצות, הוא לא נכנס לאימות, הוא מקווה שאם הוא יסביר, ואם הוא יבקש, ואם ייתן רציונל, הילד יגיד 100%, אבא אני רץ מיד לישון, זה לא יקרה. וזוהי הטעות המרכזית של ההורות העכשווית רונן. אתה בעצם מדבר, כמו שאני מבין את זה, אתה נוגע קצת בנושא של משמעת ומרות הורית. עכשיו, אני רוצה לשאול אותך שאלה, כי לדעתי יש פה איזשהו קאץ', כי אתה יודע מה, ואני מסתכל אפילו על התקופה הנוכחית, תראה מה קורה כרגע בארץ. אומרים לאנשים, אתם בסגר,
ואנשים מבוגרים, למרות הסגר, יוצאים החוצה. אומרים להם, שימו מסכות, ואתה רואה הורים שלא שמים מסכות. כלומר, גם ההורים בעצם קשה להם לקבל מרות ומשמעת, בין אם זה מהמדינה או מהממשלה. והשאלה שאני רוצה לשאול זה, מה האפקט של הדבר הזה על הילדים שלנו? כלומר, שילד רואה, ואני שוב לוקח את זה לעכשיו, שהילד רואה שההורה שלו, למרות מה שאומרים הרשויות, לא שם מסכה, או יוצא החוצה למרות הסגר, האם זה יפתח ילד ש... כמו שההורה שלו לא מקשיב לרשות המדינית, הילד לא יקשיב אחר כך להורה שלו? קח אותי קצת למקום הזה של איך אנחנו רואים משמעת, איך אנחנו מפתחים מרות למשמעת, בעצם בצפייה על ההורים שלנו. שאלתך פשוט נפלאה, ואני אסביר. תודה. לא, לא, באמת, תראה, כי זה נקודה מאוד מעניינת. חלק שלא נוגעים בה, אגב, שלא נוגעים בה בכלל בארץ, לפי כמה שאני עוקב. כשאתה במלחמה, כשאתה בטראומה כן. אדירה, אחר כך אנחנו נדבר על זה, אבל יש המון במה שאתה, בשאלה הזאת. תראה, קודם כל, החלק הראשון של התשובה הוא פשוט. שההורה, שהילד, סליחה, רואה מודלים של חוסר משמעת, שומע מצד אחד דמויות רפואיות, פוליטיות, כאלה ואחרות, אומרים, היי, מסכות, 2 מטר לפחות, לא התקהלות, כל הדברים האלה, והוא רואה הילד שהאביב והשכונה לא עושים את זה. מצפצפים על זה, מה שנקרא. מצפצפים, הוא גדל גם כן לאותה תרבות. וזה קשה מאוד. אבל עכשיו צריך להבין, כמו אתה יכול להסתכל על מה שקורה כרגע בחברה, או מה שקורה במשפחות, במדינה, בדיוק כמו על משפחה. זאת אומרת, בדיוק, בדיוק, בדיוק כמו על משפחה. כי תראה, הטעות הפטלית, שאתה רואה, אם זה אצלנו הפרויקטור, ואנשים, מה הם? הם באים ואומרים, אני רוצה לשכנע את המבוגר, את המשפחה, את האדם, תסתכל, כל כך הרבה מתים, כל כך הרבה חולים, חברים, תעשו א', ב', ג', אתם לא מבינים, משוגעים, רדו מהעץ. ויש תחושה עכשיו, שכמה מה... שיותר מנסים לשכנע כך, האמון דווקא יורד. תראה, אני לא יודע אם אתה יודע, אני ביליתי קרוב ל-10 שנים במקום שאתה נמצא בו, וגידלתי בטורונטו. ילדים, בטורונטו, ואני מכיר את התרבות, זאת תרבות שעם כל הקשיים כאלה ואחרים, החוק מעל נכון. לכל. מאוד ממושמעים וברגע פה. וברגע שאתה מאוד. מייצר את זה, זה נכון לניו זילנד, זה נכון לשוויץ, זה נכון... ברגע שאתה מייצר את העניין, אתה גם מגדיר, אתה גם מחזק, אתה גם נותן תנאים, אבל אתה אומר, החוק מעל הכל, אתה יכול להיות נוצרי ויהודי והכל, תחיו בבאת'רסט ותחיו פה ופה, אבל החוק מעל הכל. ברגע שהחוק מעל הכל, זה נותן גם לאנשים עוגנים, והם ידעו לכבד את אחד השני, וגם ידעו להעיר אחד לשני. ישראל, בשם, לא מחדש כלום, בשם הדוגריות, בשם המון דברים יצירתיים, זה גם הביא אותנו להיות הייטק חברה נהדרת. נכון, היצירתיות שלנו. יש פה גם ספונטניות. כן. היצירתיות, אבל יש לזה מחירים כבדים, כי ברגע שיש דיפרנציאליות, שחלקה פוליטית, בין הדתי ובין הערבי ובין הזה ובין הזה, דיפרנציאליות הזאת גורמת לכך שאין לך בעצם אכיפה. ושאתה גדל בלי אכיפה, תחזיר את זה למשפחה, שאתה גדל בלי שאתה יכול להגיד לא, גם שהילד כועס וגם שהוא מתרגז, לא יעזור כלום. אתה תקבל חוצפה, אתה תקבל תוקפנות, אתה תקבל התעלמות, אתה תקבל non-compliance. וזה מה שאתה רואה פה עכשיו. זה בדיוק הסיפור. עד כדי כך שאתה לא מסוגל אפילו לעשות אכיפה דיפרנציאלית, כי בעצם מה קורה בישראל מבחינת הנתונים? אגב, גם היכולת ללכת על פי נתונים, זה גם משהו מעניין, ולא על פי הצהרות פוליטיות. אבל עכשיו, תראה מה שקורה. בעצם מה שהיה צריך לעשות פה, ואני מסתכל על זה מבחינה פסיכולוגית התנהגותית, על סמך ראיית הנתונים. מה שהיה צריך לעשות פה בישראל, זה מעין פעולות דיפרנציאליות.
אתה, כי יש מקומות שאם שם אתה צריך לסגור ולאט לאט לפתוח, יש מקומות שלא, ככה תציל כלכלה, אבל אתה לא יכול לעשות דיפרנציאלי, כי ברגע שאתה אומר לזה כן, הוא אומר, כמו ילד קטן, למה אח שלי כן, למה אח שלי לא, תעביר את זה אין אפשרות, ומכיוון שמעורבת בו גם פוליטיקה, אתה בעצם במצב של חוסר אונים, ואתה וואו. עכשיו, איך אומרים, אוכל אותה בענק. וזה בעצם הייתה צריכה, אתה יודע, כי מה קרה בסגר הראשון? בסגר הראשון, כולנו היינו בבתים, פחד. אנחנו ראינו מה קורה באיטליה, בספרד, אנחנו וואלה, התברר שזה רק ה-60, 70, 80 מתים, התברר שכך וכך, וברגע שירד מפלס הפחד, אתה בעצם ראית שכולם יוצאים החוצה, כי בבסיס אתה לא יכול לחנך עם פחד, ואתה לא יכול לאכוף רק עם פחד, אז, כי הפחד הולך, ואני מתרגל, ויש לי קומבינות, זאת אומרת, שזה בדיוק מה שקורה פה, זאת אומרת, אתה משלם היום מחיר, זה חוזר לשאלה הראשונה שלך, מה קורה כשאתה לא יוצר תשתית טובה של משפחה, מה קורה אחר כך? אחר כך אתה רואה שגם ככה, גם אחר כך זה לא מי יודע מה מבחינת היחסים בין האחים וההורים, וזה מה שאנחנו אומרים. וואו, אז, רגע, אז בעצם אני לוקח את מה שאתה אומר, וזה מדהים, אני לא חושב שמישהו אי פעם מתייחס לזה. אתה בעצם מסתכל על ישראל כמו, בעצם כמו מבנה של משפחה, שאתה אומר שמה שקורה היום בעצם הוא אפקט של יסודות מעורערים באותה משפחה, שכבר בעצם מגיעים הרבה שנים אחורה? זה מה שאתה אומר? חד משמעי. וואו. תסתכל, תראה, מדינה ללא אכיפה, אני רוצה להגיד את זה בזהירות, מדינה שלא יודעת לאכוף את כלליה וחוקיה, לא יכולה להחזיק מעמד. כמו הורים שלא יודעים להטיל מרות על הילדים שלהם? כמו הורים שלא יודעים לייצר סדר יום ברור, סדר שבוע ברור, הגדרת ציפיות ברורה, דו שיח, שיחה, שילוב, השתתפות, כן, ראיית קדימה, אבל גם יודעים ליצור את אותם boundaries, את אותם גבולות, את אותם עוגנים, שבתוכם הילד מקבל את הכוחות להימנע מטעויות. אתה פעם אמרת לי, אני זוכר שפעם אמרת לי, כשישבנו ברמת החייל באיזה בית קפה, אתה אמרת לי שילד בתור, כמה שהגבולות יותר ברורים, הילד פורח יותר. שזה כאילו הפוך ממה שחושבים. פורח יותר. כי תראה, כשאתה מסתכל על כמה דברים קשים מאוד שקרו, אם זה קפריסין ואם זה אילת, אתה מדבר על על הסיפור של הנערים והבנות שם, על האונס, בדיוק, על האונס. אתה יודע על מה אני מדבר? אני מדבר על ילדים שעומדים מן הצד ולא באים לעזרה, על בולינג אני מדבר, וצריך להבין, כי בסופו של דבר, שאתה גדל ללא יראת כבוד, יראת כבוד, לא פחד. להורים, למורים ולמדינה אפילו. למורה, לרכוש, ואחר כך, זה אותו דבר, אתה תעשה את ההקבלה למדינה, ברגע האמת, שצריך לעצור ולהגיד, אני לא, סליחה, תעזבו אותה, אל תציקו לו, אתה צריך שמאחורה יהיה לך רקע ואנשים שאתה יודע שהם לא יקבלו זאת, כי הם אוהבים אותך, אבל הם הוכיחו לך בכל השלבים, שמילה שלהם זו מילה. זה לא נוקשות, זה לא משמעת, זה בסיס שעל צמחו אתה לומד, גדל ומקבל את הכוח לבצע בחירות נכונות ברגעים קשים. וכשאתה גדל בלי הבסיס הזה, you are vulnerable, אתה פשוט פגיע במצב הזה. עמוס, בוא ניקח את זה רגע לעוד נקודה נורא מעניינת שעכשיו היא בעצם מאוד מאוד אקטואלית. כל נושא הלמידה מרחוק, remote learning. פה בקנדה, הנושא של למידה מרחוק הוא מאוד מאוד מפותח, גם בגלל התנאים האובייקטיביים, אתה יודע, של החורף הממושך, אנשים הרבה זמן בבית. פה אנחנו הרבה יותר, אני חושב, הרבה יותר רגילים לזה מאשר בארץ. רציתי לשאול אותך, מה האפקט לדעתך של הלמידה מרחוק, בוא נגיד לשנים הבאות, בלי קשר לקורונה בכלל, מה האפקט של הדבר הזה, ויותר מזה,
אני שם לב, לי שלושה בנים בבית, אני שם לב שיש, שהילד הגדול שלי, הלמידה מרחוק, עשתה לו פלאים, כל הציונים שלו עלו. הילד הקטן שלי, שהוא דווקא היה תלמיד מצטיין, פתאום יורד. כלומר, יש הבדל באיך כל ילד מקבל את הנושא הזה של למידה מרחוק. בוא נדבר קצת על הלמידה מרחוק, והאם היא יכולה להחליף את הלמידה הפרונטלית הקלאסית. סוגיה מורכבת מאוד. למידה מרחוק לא מחליפה מגע אישי, לא מחליפה להסתכל בעיניים. זה הבדל עצום אם אני הייתי יושב עכשיו עם ההורים, ושומע ומסתכל ומגיב, ותופח על השכם. אתה צריך לעבוד יותר שונה ממה ש... traditionally רגילים לעשות, תקשיבו מי מצביע, מי, אתה לא יכול גם לענות, אתה צריך ליצור גם מערכת של תגובות אחרות. שנייה, אני פותח סוגריים, כלומר מה שאתה אומר זה שלמידה פרונטלית קלאסית לא מתאימה לזום, כלומר מורים שעומדים מול הלפטופ שלהם ומלמדים את הילדים כאילו הם בכיתה, פשוט עושים את זה לא נכון. לא נכון, לא. גם לא נכון וגם מחקרים מראים שהלמידה, האימפקט מבחינת למידה, קטן מאוד. זאת אומרת, זה יצר סיטואציה מאוד לא פשוטה. אבל אני רוצה לומר משהו שהוא הכי חשוב בעניין הזה. לכל ההורים, להירגע. לא אנחנו במלחמה. אם היינו חס וחלילה במלחמת העולם, כמו השנייה והכל, מי היה מדבר על לימודים? היינו מדברים על לעזור, להביא לחם, לקחת דברים, לשים אותם. זו היום החינוך הנכון, מה, עזבו אותי עם למידה, יקרה עוד שנה, לא יקרה שום דבר. עמוס, שאלה אחרונה, כי באמת הזמן שלנו כבר נגמר. הרבה מההורים עכשיו, ואני גם יכול לדבר על עצמי, אני חייב להודות, נמצאים בחרדה. תשמע, זו תקופה נורא נורא מלחיצה, אנחנו לא יודעים מתי נחזור לעבוד בצורה מסודרת, אנחנו לא יודעים מתי הילדים יחזרו למסגרות, אנחנו פוחדים על הבריאות שלנו ושל הילדים שלנו ושל ההורים שלנו גם. איך אנחנו לא מעבירים את החרדות האלה לילדים שלנו? זו אישתם הגדולה של הורים, שצריכים להגיד, לשתף, אבל לא להכניס לפאניקה. זה מה שחשוב כרגע. וזה אתגר, זה אתגר, אבל הילדים מסתכלים עלינו. והילדים, גם אם אני אומר, אני לא בטוח, אנחנו צריכים לחשוב, קוראים דברים, תמיד להוסיף את החצי השני של המשפט, אבל יהיה בסדר. אתה תראה, התגברנו, גם ככה נתגבר. לעולם לא להפסיק. עם הילדים שלנו בחלק הראשון של המשפט, אתה יודע, אתה יודע, אתה יודע. אחרי זה, חייך ותגיד, היי, נעבור את זה. כן. וכמו שאתה אומר, הכל, אבל הכל מתחיל בילדות. עמוס, אני רוצה מאוד מאוד להודות לך, לאחל לך שנה טובה ומאושרת, ושתמשיך להיות כזה, באמת, מקור להשראה לי באופן אישי, ואני בטוח של הרבה הרבה מחנכים והורים בישראל. תודה רבה לך, עמוס. תודה, שמחתי מאוד. גמר חתימה טובה. גמר חתימה טובה.